גבינת קוטג', גבינת קוטג'. בוקר טוב, הפכתי לדוב שמורח על עצמו דבש. טוב, אני אשתוק אחרי סוף השיר. אני פה, ורד ונסה, אני פה. הוא גנב אותי, הוא חטף אותי. הצילו. זמן האימפוסטר, טון טון, טון טון טון. רוקסי, מה את מתלהבת מעצמך? את ממש לא כזאת. ממש. בואו, אני מסתכל כאן ואין פה אף אחד, אין פה שום דבר, סתם רעש רועש. מה זה? הנה, אני רואה פה, אין פה אף אחד, אפילו שום דבר לא נוגעים פה. אוקיי, משהו פה לא בסדר. ייי, תמשיכי. גם אני מנגן. Way to go, superstar, I know you can do it. בא לי לחזור לבטן שלי. אומייגאד, מה זה? מה זה? מה קרה פה? אותה. שיחת מבוגרים. 3 hours later. רדי, אל תפקיר אותי. הם משוגעים. פיצה עם ברוקולי. מה זה עושה? מה, אני מאחוריך. לא, לא, לא. ילד, אני רוצה ממתק. בוא לאוטו. לא, לא, לא. חטף אותי. אוי לא. אוי לא. אוי לא. emotional damage. וואי, כמה זה ארוך. אוי לא. אוי לא.
יום ה-61, נסרקו אותם ביומן. לא, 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 שבוע טוב, שבוע טוב. קרמה. זה קרמה בסנף אחד. מה יש לה? מה היא אוכלת זבל? בבקלאג', לרוץ, לרוץ, לא! זה נסגר. אוי לא. זה נסגר. Shopping time, girls! אני אקח את המתנה הזאתי. ייי! לא ייי, זה בעצם היפופוטאי. אוי יואו, איזה נשקד אני. מה קורה פה? איזה אהבה אני מקבל בפיצריה הזאתי. חאקים, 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 חאקים. בוא נראה אם זה עבד. בוא, אתה עיוור, אני ליטרלי כאן. למה כולם כאן עיוורים? הגעתי. אני כאן, ייי. אני בעצם בן 11, מה אני צריך דייקר? זה הכל היום, לייק וסאב, ביי. או שיעשו לך ג'אמפסקר.